לגבי הדבקה מיוחדת, כשאני מעתיק טקסט מסוים, כמו שכאן, והטקסט הוא טקסט שכולל עיצוב, אז אם אני הולך לתפריט הקופי, ואני בא לעשות לו הדבקה, ובוא אחרי שהתקנו אותו, בוא נסמן את הכל ונמחק, ובוא נדביק את זה, אז אם אני מדביק רגיל, אין בעיה, אני לוחץ כאן, כמו שהיה בעבר, אין שום בעיה. מה שאנחנו יכולים כאן, זה לקבל את ההדבקות המיוחדות, ואתם רואים כאן את הצורות השונות. זה למעשה אותו דבר כמו שהיה מקודם, כן, אבל הצורה שבה מציגים את זה. אז האפשרות הראשונה, זה הדבקה של טקסט בלבד. רואים למטה? האפשרות השנייה, אני יכול לעבור כאן, מזג עיצוב. למזג את העיצוב באזור שאליו אני מדביק. וכאן את הכל ביחד, גם את העיצוב וגם את הטקסט עצמו. כלומר, אם אני רוצה להתיק רק את העיצוב במקום אחד למקום אחר, זה אפשרי, במידה ויש שם הטקסט, וזה מתלבש עליו רק העיצוב. ישנה אפשרות, כמו שהכרנו בעבר, ללכת להדבקה מיוחדת. ואז יש לנו כאן את כל הרשימות באותה צורה, כמו שהכרנו בגרסאות הקודמות. כמו שראיתם, גם כשאני העתקתי בהתחלה פעם נוספת וסימנתי כאן, מופיע לי כאן את הרשימה הזאת. גם כאן יש לנו את האפשרויות השונות, כמו שראינו מקודם, על בסיס מה שהעתקנו במקור.